ברוכים הבאים למפגש המיוחד, המפגש המסכם שנה של הקתדרה לאחריות תאגידית, סדרת ההרצאות של המרכז לאחריות תאגידית בבית הספר לניהול של המסלול האקדמי במכללה למינהל. Good morning and welcome to the special concluding meeting of the Catedra, the lecture series of the Center for Corporate Responsibility at the Management School of Coleman. I'm especially honored to greet our guest from the UK, Professor David Grayson, the Dean of the Business School, Professor Adi Armoni, the appointed Dean of the Business School, Professor Oren Kaplan, the Director of the Center for Corporate Responsibility, my colleague and partner, Amira Dotan, the coordinator of the center and specifically the Cathedra's event, Adar Shani, and last but not least, my colleagues from ו-מעלה, who have partnered with us to make this meeting today the most successful one of them all. Momo Maadav, תמי לפלר, אסנת אוליאל, וולקאם. ובחזרה לעברית. זה די נראה שרק עמדתי פה במפגש הפתיחה של הקתדרה בנובמבר, וכבר אנחנו מסכמים שנה. הקתדרה לאחריות תאגידית גובשה כסדרת הרצאות שמטרתן המשותפת להוות מקור להשראה והבנה לגבי הנושאים והסוגיות שעומדים לפתחן של חברות עסקיות. להזכירכם, במהלך המפגשים הנחתה אותנו בעצם הגדרת האיחוד האירופי לאחריות תאגידית, אחריות תאגידים להשפעותיהם על החברה. The responsibility of enterprises for their impacts on society. ומתוך הגישה הזאת פגשנו כאן במפגשים הקודמים מצעד של מנהיגים עסקיים, ציבוריים, יזמים חברתיים, יזמים סביבתיים, שבמהלך השנה התגרו אותנו ללימוד, להבנה, לדיון, בתפיסות עולם וגישות ניהוליות שיחד מרכיבות בעצם את זירת העסקים של ישראל 2012. ערכנו כאן ככה לפי סדר הופעתם את יעקב בורק, משקיע חברתי, סופר, יושב ראש ארגון מידות, שפתח את סדרת ההרצאות בהרצאה מרתקת על שוויוניות ואחריות. את עורכת דין דידי לחמן מסר, מי שהייתה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שהרצתה על שוק הון חברתי. את סבר פלוצקר, העורך הכלכלי והפרשן של ידיעות אחרונות, על התקשורת והמחאה החברתית. את אורני פטרושקה, היזם ואיש ההייטק. את זיווה פתיר, מי שהייתה מנכ"ל מכון התקנים והיום סגנית נשיא של בטר פלייס, שהציגה את המודל העסקי של בטר פלייס, מודל עסקי סביבתי. את עורך דין מוריאל מטלון, השותף המנהל במשרד גורניצקי, על המפגש בין הזירה המשפטית לזירה הציבורית, על פירמידות, ריכוזיות וכדומה. את ירום אריאב, מנכ"ל האוצר לשעבר, שדיבר על צדק חברתי כמנוף לצמיחה. את רונית פישמן אופיר, בעלים של קבוצת פישמן, על בחירת והטמעת דגל חברתי. את פרופסור רונן שמיר, סוציולוג מאוניברסיטת תל אביב, שנתן לנו ככה מבט סוציולוגי מרתק על אחריות תאגידית. את מנכ"לית המשרד להגנת הסביבה, עורכת דין אלונה שפר קארו, שהסבירה לנו שגם הסביבה דורשת צדק חברתי. את יושב ראש קבוצת אוסם נסטלה, דן פרופר. את היזמים החברתיים, ז'יל דרמון ויושב ראש לתת ועדי אלטשולר, מייסדת כנפיים של קרמבו. את רמי לוי. את רנן דינור, מי שהיה מנכ"ל משרד ראש הממשלה על גיוון בתעסוקה. את חנוך ברקת, מייסד ומנהיג קרן דואליס על עסקים חברתיים. את מנכ"לית הקרן החדשה לישראל, רחל ליאל, ארגונים לשינוי חברתי והמפגש שלהם עם הזירה העסקית. ואת מוחמד דראושה, המנכ"ל המשותף של יוזמות קרן אברהם, שערך לנו היכרות עם המגזר הערבי הישראלי. כל אלה היו פה.
רשימה ארוכה ומכובדת. הקתדרה לאחריות תאגידית מהווה מרכיב חשוב במסע של בית הספר לניהול והמכללה בכלל להטמעת תחום האחריות התאגידית כחלק אינטגרלי מלימודי הניהול בפרט ומהתנהלות המכללה בכלל. הסדרה והמרכז מציבים את המכללה למינהל כמוסד האקדמי הראשון בישראל ששם את תחום האחריות התאגידית בחזית לימודי הניהול. במהלך ההרצאות ובכלל בקורס לאחריות תאגידית שאנחנו מעבירים כאן כקורס חובה בלימודי ה-MBA, הטפנו הרבה ליצירת שותפויות מגוונות, שותפויות בין עסקים, לארגונים, לממשלה, לאקדמיה, כדי לייצר בסיס חשיבה ותפיסה הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מגוונת, בסיס שמסוגל באמת להציב מענה לצרכים והפערים המתרחבים וגדלים. ומתוך הגישה הזאת של נאה מטיף ונאה מקיים, גיבשנו את המפגש היום, וחברנו לארגון מעלה כדי להזמין אתכם לכאן. וכדי להעשיר את הדיון, בחרנו לסכם את השנה במבט הרבה יותר רחב, ולחלוק את ניסיונו העשיר של שותף לדרך וחבר אישי, דיוויד גרייסון, שמייצג 30 שנות ניסיון, כיזם חברתי, יועץ, חוקר, כותב, או כפי שהוא מגדיר את עצמו, קמפיינר לאחריות תאגידית, יזמות חברתית, גיוון בתעסוקה ועסקים קטנים. גרייסון היה מייסד קרן הנסיך לצעירים, זו ההזדמנות לברך את הנסיך ואת כל בית המלוכה ב-Happy Jubilee. קרן עסקים למען צעירים בראשות הנסיך צ'ארלס. דיוויד גם יזם ומייסד פרויקט צפון מזרח, ה-North East Project, מודל להעצמה קהילתית שמיושם היום ב-60 מדינות ברחבי העולם. היה מנכ"ל משותף של הארגון הבריטי Business in the Community, מרצה אורח בתוכנית לאחריות תאגידית בבית הספר לממשל קנדי באוניברסיטת הרווארד, ובכלל מרצה מוערך ומקובל באוניברסיטאות המובילות באירופה ובארצות הברית. יחד עם שותפו אדריאן הודג'ס כתב והוציא לאור 3 ספרים מובילים על אחריות תאגידית, והיום עומד בראש המרכז האקדמי אותו ייסד, ה-Doughty Centre, מרכז לאחריות תאגידית באוניברסיטת קרנפילד באנגליה, והיום הוא כאן. David, before I outlined your so impressive biography, I was saying that in our corporate responsibility courses and in this series, in our lectures here, we always pitch for partnerships. And it was out of this approach that we were happy to invite you, a long-time partner and a personal friend, to be our guest for the concluding annual meeting of the lecture series. So I'm happy to invite you, Professor David Grayson. Talia, thank you very much, and good morning, ladies and gentlemen. Dean, it's a great pleasure and a privilege to be back in Israel again. I first came here in 1978, and I have been coming back periodically ever since, and I'm always fascinated by this amazing, sometimes troubled, always inspirational country, and so thank you very much indeed for the opportunity to come back again this morning and to be part of this final session of this year's Cathedra series. Now, I'm told that I'm going to talk for about an hour, but you should never ever believe the short-term forecasts of an ex-Procter & Gamble soap powder salesman. So we'll see how we go. But what I would like to do, for those of you who are taking your MBA course here in Coleman, I'm not going to try and persuade you, even if that was possible, in the next 60 minutes to become tree huggers or to suggest that you've got to go about changing and saving the world. What I do want to try and do is to suggest how and why there are some better ways, I think,
of being more successful, more capable and responsible managers in the 21st century. For those of you here as part of the faculty of Coleman, of course, I don't need to tell you what a fascinating time this is in which to be studying and then trying to convey some of the complexities of modern management. And for those of you who are here, particularly from > member companies, and especially holding the CSR or responsible business function in > member companies or the > team, then I'm going to try and argue that you have now got an opportunity to play an even bigger role in the organisations that you serve than you have been playing so far. So no little agenda for the next 60 minutes. But perhaps to begin with the context, I'm sure you will be very familiar with the Chinese saying, I'm told it's a curse, may you live in interesting times. And the only thing one can say is 1.3 billion people have been doing an awful lot of cursing because we live in some very interesting times. In my country right now, and of course, even Talia, it was a little bit of a persuasion to persuade me to leave the UK this weekend because you might just have spotted we have some celebrations going on. And there aren't many places or for many people that I would have chosen to come away. But even in my country, there are stories going on behind all of the celebrations that we're having at the moment for our Queen's Diamond Jubilee. Some of the stories about what might be happening in Washington this weekend in terms of bailout of the Spanish economy, they're talking about $300 billion of a bailout. I don't know about you, but when I start to hear those kind of figures, I'm reminded of President Reagan. $1 billion here and $1 billion there, and pretty soon you're talking real money. And there's, of course, the ongoing saga of will Greece vote in June, on June the 17th, effectively to exit the euro or not. So we have this ongoing global financial crisis. But I think that we, in fact, are living through a series of even more fundamental crises than the global financial crisis, serious, of course, though that already is, and may well indeed, without being over-alarmist, get even worse. And the first of those crises is a crisis of global trust in the fundamentals